지금 지동이한테 지동이한테 20일에 가면 있을까? 20일 아니면 20일 가면 돼. 20일 아니면 20일 가면 돼. 20일 הנה גם לך אני עושה סיין, וגם לך אני עושה וגם לך שלוש סיין, והנה אני עושה לך את זה ככה גם למה סיין, אתה רוצה לצליח את הסיין ותמצוץ לי, אני שם על כולכם סיין אחד גדול, סיין אחד גדול אני שם על כולכם, לכו תסיינו, נותן לי עשר דוחות ואתה מעניין את הבדצה השמאלית, אומר לא בעצם השמאלית היא רק של כדורגל, אז בוא תבדוק את הימנית, אולי באמת תקשיב לך, זונה, כולכם זונות, כל המנהיג האלה שרמו אותי. קח תסריט, תחייך למצלמה, לפחות שיראו שאולי אתה איזה חתיך, אבל אתה כולך מכוער תחת, נראה כמו תחת שיכן ייגעו. תחייך, תרשום שגם הערת עליה שאתה רוצה להביא לי סטירה בפרצוף ויש פה שש עדים. אני בן זונה, אם אתה לא תהיה במח"ש השבוע. אני בן זונה, לא נוגע בנהגת. אני רוצה שתעצור אותי, אולי ככה אני... יבקרו לי את הדוח. יבקרו לי את הדוח, שיראו את הסרטונים. יאללה יופי. גם כל הדרוזים האלה מזדיינים בתחת. כולכם מזדיינים בתחת, תרשום עשר דוחות, מעניין לי את הביצה השמאלית ואת הימינית ביחד. שרמו אותה, תקרא לי בן זונה אם אני משלם את זה. לא רוצה לשחרר, שיביא את הדוח כבר, בן זונה לא רוצה להביא את הדוח. שילך להזדיין, שוטר מניאק מזדיין בתחת. גבר על ילדים, חושב אני ילד. עברתי 30 ו-40 כמוך, יא קוקסינל. 40 כמוך עברתי. אללה יופי. חושב שאתה מעיים עליי, 40-50 כמוך אני אעבור, ועוד 10 כמוך אני אעבור. יא קוקסינל. קוקסינל, מזדיינים בתחת, הנה שלוש שוטרים מזדיינים בתחת, זה בכלל חושב שהוא ברסלר, רבנו לא יסלח לך לעד, רבנו אינשאללה, יתלוש אותך מהפירות לגיהנום, לא לגן עדן, לגיהנום. לגיהנום הוא יתלוש אותך, אל תדאג. אתה תיפגש במח"ש, אני אראה לך מי זה אבא עורך דין, אני אראה לך. אני אראה לך מי זה אבא עורך דין, אתה חושב אתה גבר, אה? מה עוד? אני אראה לך, תרשום הכל, למה אתה לא חושב? תרשום! תרשום, שאתה בן שונא, תרשום גם. תרשום את הכל. תרשום, לא רוצה להגיד צריך אלס, מה יכול לעשות לי? תעצור אותי, קח הנה, שם לך את הידיים, תעצור אותי עכשיו, הרגע תעצור אותי. בדיוק לרבע שעה ותשחרר אותי, שתינו יודעים את זה ושלושתכם יודעים. לרבע שעה בדיוק. מעניינים את הביצה, אתם מעניינים. יכול לקחת אותי גם לשופט למני, החוקר, המזדיין בפחד, גם כן. נו, דבר, תרשום, תביא לי את הדוח, אפשר את הדוח? אפשר את הדוח, המזדיין בפחד הזה? אני חושב שאתה מאיים עליי, הפרעה רעה, שש עדים יש לי. שש עדים יקבעו בבית משפט, כאילו, אני אגיע לך עד לבית משפט ואני בן זונה אם אני לא מסבך אותך במח"ש. בן זונה אני. בן זונה אני. תביא לי, תביא לי. בן זונה. לגבי רק אירוע שיש לי...